לבעלה של נטשה. החתן שלך. החתן שלך. בסדר. שנייה, לא הבנתי על מי אתה מדבר, כאילו. מה הסיכוי שאני אקבל משהו עוד טוב? I'm gonna do with the Mechatulaza. אני קניתי ב-70 שקלים אבס, הוא קונה ב-45. זה לא מסוכן או שזה לא איכות? לא איכות חרודה, אוקיי, סבבה. לא, כי אני מפחדת שאתה תקנה משהו וזה באיכות קקה. לא, אבס. Ooh, that's a nice roll. Anubis. Ah, that's not Anubis. Basset? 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 One more. $125, Jesus. Wait, hold on, what? Sorry, not sorry.